שלום לכולכם וערב שבת שלום. בכל אחד מאיתנו יש חלק שהוא מאוד מאוד לוגי וחלק רגשי, חלק רוחני וחלק מאוד מאוד גשמי. בכל אחד מאיתנו יש הפכים, יש יצר טוב וגם יש יצר הרע. ואנחנו צריכים לעשות שלום בין כל הצדדים, לפעמים גם להשליט ולשעבד את היצר הרע ליצר הטוב, להרגיז ולהגביר את היצר הטוב על גבי היצר. אותו דבר קורה בבני זוג. האישה מביאה את החלק התהליכי והרגשי יותר והאמונתי יותר והרוחני לזוגיות. הבעל צריך לספק יותר גם את השורה התחתונה במחשבתו, כי הוא רואה פחות את התהליך, יותר את המטרה, את הגשמיות גם לתוך העולם, וגם לתת את האופק הרוחני ולדאוג לתורה של הבית ביחד עם אשתו. אם שני בני הזוג מכילים וישכילו לחבר את שני ההפכים האלה, ליצור מהם אחדות ולתרום את חלקם ביחד, מתוך ענווה לזוגיות, אנחנו נראה הרבה פחות מקרי גירושים בבית, כאשר שלושה שותפים באדם, לא רק אתה ואת, יש גם את הקדוש ברוך הוא. אם נבין שהמשוואה היא שגם הקדוש ברוך הוא, אנחנו רוצים להשכין את השכינה בתוך הבית, זכו את מודותיהם, שכינה תשב בביתכם. כולכם ערב שלום ומבורך.